חשבתם פעם לאמץ כלב? אז מצאנו לכם את המקום האידיאלי. עמותת כפר סבא ורעננה אוהבות חיות קיימת כ10 שנים. אנחנו התחלנו בכפר סבא עם טיפול בחתולי רחוב, ועכשיו אנחנו פועלים גם בכפר סבא וגם ברעננה למען בעלי החיים בעיר. יש שבתות שאנחנו מוסרים 25 כלבים, יש שבתות שאנחנו מוסרים 15 כלבים, תלוי בשבת, תלוי במזג אוויר, תלוי כמה עם ישראל יוצא החוצה, לפני חג, אחרי חג, אבל בעיקרון, גם אם הכלבים לא נמסרים בשבוע הזה, אנחנו דואגים שהם יימסרו בשבוע לאחר מכן, ואנחנו לא עוזבים את הכלבים עד שכולם מוצאים בית חם. תבדקו כל הזמן כי הוא גדל. אוקיי, בסדר? שתמיד יהיה לו כולם. ואני מציעה לקנות לו בהמשך ריתמה ולא למשוך אותו מהצבא עכשיו שאתם נותנים אותו לקנות. יש בעמותה כרגע מעל 100 איש מתנדבים, אפילו יותר. יש לנו מכל הגילאים, יש לנו ילדים, יש לנו בני נוער, יש לנו אנשים מבוגרים, ויש לנו גם אפילו סבא וסבתא שמגיעים עם הנכדים שלהם להתנדב בשבתות האימוץ. בכל שבת, בין 10 ל-2, מגיעים מתנדבים לפארק רעננה ומארחים עמותות נוספות כדי לתת לכל כלב סיכוי לחיות. המטרה שלנו היא להציל כלבים מהמתה, ובגלל זה אנחנו גם עושים את זה, למצוא בית לאלה, כדי שנוכל להציל עוד ולא ימיתו אותם. המקום כאן הוקצה על ידי עיריית רעננה כפר סבא, שעשו עבודה ממש נהדרת. מבחינתנו אנחנו מאוד אפילו מצדיעים להם על הדבר הזה, באף מקום בארץ לא שמענו על כזה דבר. הם יכולים להשתמש בזה לבד ולא, הם משתפים עוד עמותות וגם אותנו. אנחנו מקבלים פה יחס מאוד טוב, מקבלים כמו שאתם רואים את כל השטח הגדול כאן לכל הכלבים. יש לנו כמות גדולה, הכי גדולה כאן של כלבים יותר מאשר לכל העמותות. אז אם גם בשבילכם כלב אחד הוא עולם ומלואו, אתם כבר יודעים לאן לפנות.